חדש מפיצה, סדרת השמנת שאתם פשוט חייבים לנסות. ועכשיו פיצה מסדרת השמנת הוא פיצה משפחתית רק ב-65 שקלים כל אחת בקניית שני מגשים. פיצה! אינכם מועברים לסניף למעבר לשאר סניפי הרשת, הקישו אחת. אני רוצה לעשות לו סיקור לערוץ היוטיוב שלי. לא הבנתי איזה פיצה? פיצת האמונגה. אני אשלח לו לבלקה. סליחה? שאני אשלח לו לבלקחת? לבוא לקחת. סגור, הוא רוצה לתאר לי איך הפיצה הזאת כאילו נראה? פיצה רגילה פשוט בא לך? זו פיצה שהיא עשרות הזו. מונגה, עוד פעם? סלמונגה. והיא באה עם צעשוע סלמונגה. לא הבנתי איזה פיצה. כאילו בצורה, אנחנו לא עושים פיצות בצורות, יש לנו רק עיגול. לא, יש לה ציור סלמונגה. לא הבנתי את השאלה, אני מה זה מצטערת? לפיצה את האמונגה. יש לה את הציור של האמונגה, כך שמעתי, נכון? אין לנו איזה, סורי, כאילו... המשחק הזה... את יודעת במקרה למי יש את פיצת האמונגה? נראה לי לפיצה ג'יינט או משהו כזה, כי לנו אין איזה. אוקיי, אני אצור קשר עם פיצה דיין עבור פיצת האמונגה. והיא מגיעה עם הצעצוע בגלל ש... אני כבר הבטחתי לצופים שלי, וזה חלק גדול מהסיקור. הבנתי, פשוט לנו אין את זה, סבבה, אז בהצלחה בחיפושים. תודה רבה, ואני מעריך את מניח על מתי. ביי, ביי. השמנת שאתם פשוט חייבים לנסות. ועכשיו פיצה מסדרת השמנת הוא פיצה משפחתית רק ב-65 שקלים כל אחת בקניית שני מגשים. פיצת! אינכם מועברים לסניף למעבר לשאר סניפי הרשת, הקישו אחת. פיצת מדהים, שלום, מדברת לירון. שלום. שלום. אני התקצרתי לא מזמן, נודע לי שעשיתי טעות. נודע לי שעשיתי טעות בהזמנה, אני ביקשתי את פיצת האמונגה. לא הבנתי, אז הזמנת מגש עכשיו? לא, אני התקצרתי עבור פיצה, אבל ניסחתי את שמה לא נכון, ולכן נדמה לי שחשבת שהיא... אוקיי, אז מה רצית? אתה רוצה להסביר לי? למעשה זאת פיצת המוגוס. המוגוס? מה, אתה רוצה להגיד לי מה יש בה כאילו שאני אדע? כאילו איך היא נראית? אני לא מכירה את השם הזה. שנייה, אני צריך לקחת מהמטעף שלי. אוקיי. למעשה נאמר לי שהפיצה תקוסת בציור של ושאפשר להזמין אותה. אוקיי, אתה רוצה להזמין את מגש רגיל? אני לא מבינה מה אתה רוצה, אני מה זה... אני בדקתי גם בציור של פיצה ג'יינט. ואין להם... אתה פשוט רוצה מגש רגיל? רוצה כאילו מגש? לא, אני רוצה את פיצת האמונגה. אתה רוצה להגיד לי מה כל כך, כאילו מה מיוחד בה, שאני אדע... היא מגיעה עם הציור ועם הצעצוע.
איזה ציום? מה? ציום? של מה? של האימפוסטור, של הקרומייט. אז אין לנו איזה, אני מה זה מצטרת? יש לי פיצה, תקשיב. את מחביאה ממני את פיצה והמוגוס? אני לא, אני באמת לא, אני לא שמעתי על הפיצה הזאת. אני אומר לך מה יש לנו, סבבה, תגיד לי אם אתה מעוניין. יש לנו פיצה רגילה. אני מעוניין רק בפיצה והמוגוס. אז סורי, יש לנו כאילו, אין לנו עם סיור. אני מצטערת, סבבה? אתם פיצה, את... נכון. החבר הכי טוב שלי אמר לי שצייס לכם למעשה את הפיצה הזאת, הוא אמר לי שהוא הזמין אותה. עם ציור של הציור הזה. כן, עם הציור של המוגוס. אז אני מצטערת, אין לנו, אני אומרת לך מה יש לנו, תגיד לי אם אתה מעניין. יש לנו פיצה רגילה, יש לנו צ'יזי בייט, צ'יזי קראס, והפיצות החדשות שהן עם שמנת. צ'יזי קראס? צ'יזי קראט. רוצה? צ'יזי קראט. רוצה? לא, אני רוצה את הפיצה תמוגול. אני מצטערת, אין לנו. אם אתה רוצה תתקשר אחרי זה, תזמי פיצה רגילה, בסדר? פיצה תמוגול. ממש. מתנצל.